זה וואוי פי 9, וזו סקירה ב-60 שניות. אנחנו אהבנו את הייצוב, את מגירת המיקרו-SD ואת ה-USB-C. המסך הוא רק HD ולא QHD, אבל הצבעים מדויקים והבהירות טובה. לא המסך הכי טוב שראינו, אבל בהחלט בין הטובים. למרות שעל הנייר המפרט נחות ממכשירי דגל אחרים, המכשיר תפקד יופי ולא נתקלנו בלגים או גמגומים. הקורא עובד מהר ומדויק ומשמש גם כמו משטח מגע קטן בגב המכשיר, שמאפשר לכם להוריד את ההתראות או להעביר תמונות בתנועת סווי. הממשק של המכשיר עמוס בפיצ'רים ואפליקציות, הוא מאוד מזכיר את האייפון כמעט בכל דבר. היי, וואוי, אם היינו רוצים אייפון, היינו קונים אייפון. לפי 9 שתי מצלמות אחוריות, אחת עם חיישן שחור לבן שרגש יותר לאור ולפרטים, והשנייה עם חיישן צבע. בפועל, הצילום ביום נהדר ובלילה בסדר. מה שכן, השילוב של שתי המצלמות מאפשר לכם לשחק עם הפוקוס גם אחרי הצילום, וזה מגניב. בקיצור, תמורת 1,000 ש"ח פחות מהמכשירים הקוריאנים, תקבלו מכשיר שהוא לא מושלם, אבל בהחלט פרימיום. הסקירה המלאה מחכה לכם עכשיו בגיק טיים.